עכשיו ברשת, ליגת העל בכדורגל. רשת, לא זזים מהבית. בחיפה, שניות אחרונות לפני פתיחת הדרבי הגדול של עיר הכרמל. המשחק משודר בחסות בירה מכבי. ארץ קטנה, בירה גדולה. בירה מכבי. בחסות מבטחים יותר. קרן פנסיה מקיפה למנהלים, לעובדים שכירים ולעצמאים. המשחק משודר בחסות וולטרן אמולג'ל. וולטרן אמולג'ל, והכאב עובר. התוכנית מוגשת בחסות פורד, יצרנית סדרת פורד טרנזיט החדשה, בדגמי ואן וקומבי. המשחק משודר בחסות המגזין שם המשחק. 100 עמודי צבע על כדורגל וכדורסל מהארץ ומהעולם. ינהל את המשחק היום השופט מאיר לוי, יעזרו לו עבדל אוברה ונימר אבו זעיד. השופט הרביעי הוא אילן וקנין. באצטדיון בקריית אליעזר למעלה מ-15,000 צופים, זאת אומרת שאם תביאו עוד 1,000 או 2,000 נצליח להכניס אותם, אבל אם הם נשארו בבית אנחנו נעשה הכל כדי להעביר להם שידור חי מלא מכל הזוויות האפשריות. הפועל חיפה תפתח במשחק, היא משחקת באדום שחור לבן שלה, וזה יקרה בעוד שניות מעטות. עכשיו יצאנו לדרך, הדרבי של חיפה, כאשר אוליאנוב מניע את הכדור ימינה לטלקר ולא מגיע אליו. טלקר מתפקד היום כמגן ימני. הנה התקפה ראשונה של בניון, כבש אחד בדרבי הקודם, ושנקו את השני, ויש כבר עבירה על בניון במפגש הזה על סף הרחבה. גישה עם אילן בוארון, ומספר 6 של הפועל חיפה נפגע בפנים. הזינוק מהמקום של יוסי בניון, שינוי הכיוון שלו, המרפק פוגע בבוארון. השופט ייתן חסימה לזכותו של בניון על ההתייצבות הזו של בוארון עם הרבה אומץ, אבל המחיר הוא מחיר. כן, כן, הייתה עבירה בכל מקרה, אבל זה נכון, בוארון עמד בשביל לא לתת לו לעבור, ויוסי פגע פה בפנים, אבל זה עבירה קודם על יוסי. אם השופט יאשר בעיטה ישירה או לא ישירה, בדרך כלל על התייצבות כזו העבירה היא עבירת חסימה ומגיעה בעיטה לא ישירה. אני בינתיים לא רואה שלוי מניף את ידו, נמתין ונראה. הטווח בעיטה לשער מתאים בעיקר לשחקן שמאלי, ומנור חסן הוא שחקן שמאלי. המחשב אומר 27 מטר למרכז השער, מן הנקודה הזו של מנור חסן, חומה קטנה, זאת תהיה בעיטה ישירה לפי השופט, וחסן אולי יכוון את הכדור שלו לשער, עושה את זה לעבר השער, והבעיטה של מיכלסקי החוצה. נגמרת ההתקפה הזו של מכבי חיפה. צעד וחצי, הוא לא תכנן את מיכלסקי בדרך, לא בטוח, אבל חיפש איזה רגל שיפגע פה והכדור ייכנס למסגרת. חיפש את הפינה הרחוקה אולי. 2 דקות מפתיחת המשחק. על שערה של הפועל חיפה מגן דודו עוואט, מולו דוידוביץ'. הנה הניסיון הראשון של האדומים לצאת להתקפה, וגם כאן יש עבירה. אורן ניסים בין שניים, ונדו גולש איתו, גם ז'אנו מחשיב. כן, נוגע גם בכדור וגם ברגל, זו עבירה. עכשיו מצב לבועט ימני. הבועט הימני הוא רן בן שמעון, ושימו לב לצד ימין שפתוח. בן שמעון ינסה קרוב לוודאי לעבור משם על יד החומה, עובר, לא עובר את האנשים. עדיין הפועל חיפה, אוליאנוב, ובניון עוצר את הכדור שלו ומפסיד אותו לבן שמעון. מסירה של בן שמעון בשביל ילשב, הכדור לא מגיע. עכשיו קלשנקו מנסה להגיע לכדור הזה, בן שמעון יורה אותו קדימה. ניסים מקפוץ עם בנאדו, תורג'מן רודף אחרי הכדור, אבל קייסי מקדים אותו. עדיין הכדור של הפועל חיפה זהו מינדואן, עובר טוב, והכדור נעדף על ידי חרזי בנגיעה הראשונה של הבלם האחורי היום. אז המשחק, כמו שכולנו רואים, נפתח בקצב טוב של שתי הקבוצות. שתיהן ינסו להשיג שער מהר ככל האפשר, ונראה כמה זמן יהיה להם אוויר להמשיך בריצה הזו. ברליה נגע בכדור, חסן קופץ עם טלקר, העבירה היא של חסן. כאשר רמי עזיז שיחק בהרכבה של הפועל חיפה, טלקר הוסט לעמדת הקישור. היום גיא לוי מעדיף להחזיר את טלקר, הקפטן שלו, לאגף ימין של ההגנה.
ניסים מוריד את הכדור. יש פה עבירה של משחק מסוכן, הכדור יהיה של מכבי חיפה. עלי מינטואן, מספר 16 של הפועל חיפה, כבש כבר 2 שערים, זה היה נגד חולון ונגד בית"ר ירושלים, שחקן רומני שיודע להתנהל מצוין עם הכדור. חוץ, הכדור עובר. הנה ויקטור פאצ'ה עם 7 השערים שלו, אבל ב7 המשחקים האחרונים פאצ'ה לא מבקיע. נעיר לנו שחר אייספלד ותודה לך. הכדור הזה לעבר ילשב. אוליאנוב גונב אותו מפרליה. עכשיו מינטואן. אוליאנוב מוסר לטלקר, לחץ של הירוקים. הרחקה טובה של הוואט. הוא מגיע לבדיר. מגיע לשלמה של בדיר, עכשיו פרליה. תנועה מצוינת של פרליה. וגם מסירה טובה לבניון. בניון עם התרגיל 1-2 של החלפת רגל, לא מצליח לעבור, וזהו עכשיו תורג'מן. גם הרמניות תורג'מן, רעב מאוד לכבוש שער, כבר הרבה זמן שהוא לא ראה את הרשת. עדיין תורג'מן, בפריצה מצוינת. הנה הזדמנות עכשיו, הנה ההזדמנות, והכדור בפנים, ו1-0, וזהו עלי מינטואן שכובש, יוצא מן הכלל. 5 דקות ורבע מפתיחת המשחק, הפועל חיפה כובשת את הראשון לדרבי הזה, וזהו עלי מינטואן עם השלישי שלו. כל השאר שייך למספר 9, אמיר תורג'מן. איזו בריחה ממיכלסקי, הייתה עבירה, השופט נתן לו את היתרון. הנה גם עכשיו, תראו את התפיסה הזו מאחור, תפס לו את החולצה, על זה מגיע צהוב. המסירה עוברת את כל ההגנה, ושם מינטואן יורה גבוה וגם פוגע. תרשה לי להגיד יורם, אותו דבר כמו שאמרת, כל השאר הזה של תורג'מן, פעולה מצוינת שלו, לקח כדור באמצע, עבר 2 שחקנים שתפסו אותו ועשו לו עבירה, הגיע עד הסוף, עבר את פרזי, נתן כדור מצוין לשחקנים שבאים עם הפנים לשער, עצר את הכדור מינטואן, תסתכל איזה יופי, הוא עוצר את הכדור, מכוון ונותן פס גבוה איפה שאח שלו לא יכול להגיע. גולאסו יורם. שער מצוין של הפועל חיפה, נותן צבע אדום לדרבי הזה, והחגיגה רק התחילה. הכדור של ילשב. בדיר גולש ומכשיל את ילשב. הכדור בורח מילשב, אבל מנסה להשיג אותו. זהו עכשיו ז'אנו. פתיחה חזקה מאוד של האדומים. עבירה של חרזי מאחור על ניסים, ובעיטה חופשית מטווח של 22 מטר בערך או 23. זו עבירה שבגינה יצטרך מאיר לוי להוציא את הצהוב, ואני לא רואה שהוא מוציא אותו. כן, כי זו עבירה מאחור, זו עבירה מאחור, שווה צהוב. נכון. ראית לחכות קצת עם הצהובים. בכמה דקות מעטות, כמה בלגן עושה אורן ניסים לבלמים של מכבי חיפה. כל הזמן נייד, חזק, שומר, הוא עושה הרבה עבודה טובה בינתיים. 25 מטר מן השער, רן בן שמעון. כאן הוא לא יסתובב, כאן הוא ינסה לעבור דרך איזשהו חור, איזושהי פרצה, פומפה לשער, מעל השער ובחוץ. רן בן שמעון חוזר לכושר טוב, והיכולת שלו משפיעה על כל ההגנה של הפועל חיפה. כשבן שמעון משחק טוב, החברים שלו שקטים מאוד. אוליאנוב שולח את ניסים קדימה. ניסים סומך בעיקר על החוסן הגופני שלו, פחות על טכניקה ומיומנות אישית, אבל הוא בחור חזק מאוד ורוצה מאוד, ובחור נחמד מאוד, בלי שום ספק. הכדור הולך הרחק שמאלה עכשיו בעד אורם קייסי. ועלייה מחזיר את הכדור לקייסי, אבל קייסי מחוסה, לוקח את הכדור בלי עבירה, 3 שחקנים מחכים, וקייסי נותן את זה לעבר חסן, והחסן נמצא מאוד רחוק מן השער. עכשיו התקפת הנגד, הכדור נשלח לניסים.
צריך להפוך כיוון וגם עושה את זה. המסירה מיועדת עכשיו לתורג'מן, ותורג'מן ודוידוביץ' מחמיצים שניהם את הכדור. דוידוביץ' יתאושש ראשון. כבר מתפרצת של הירוקים. בניון עם הכדור, בצד שמאל מחכים למסירה, קלשנקו נשלח קדימה, ואזולאי מכסה אותו טוב. יש גם עבירה של קלשנקו אחרי שאזולאי חילץ את הכדור. הנה הילוך חוזר. זה יכול היה להיות מצב מאוד מאוד מוזר על יד דוידוביץ'. נכון, אבל ראית איזה פעולה טובה, עשה אורן ניסים עוד הפעם, הלך מצד ימין, לקח את הכדור, ראה שמגיע תורג'מן, נתן לו פס מצוין, והגיע לפניו אביג'ייג'אן, הוא נגע בכדור ואז פגע בדוידוביץ'. יכול להיות שמישהו סיפר לו שבחרת בו כאיש המפתח של הפועל חיפה היום, יכול להיות שהוא יודע, מישהו רמז לו? תראה, אני לא יודע אם אמרו לו או לא, אבל כל פעם שאני באמת רואה את אורן ניסים על המגרש, אני נהנה. כי הבן אדם משקיע כל כך הרבה, שאתה רוצה שהוא יצליח. עדיין קשה מאוד לאזולאי להתאושש מהפציעה הזו שפגע בו קלשנקו. הוא מחכה שתבוא הקרונית כדי לפנות אותו. בואו נראה את זה שוב. כאן אזולאי כבר מרחיק את הכדור, קלשנקו מגיע מאוד מאוחר אל הרגל. שרון, אתה יכול לספר לנו? כן, אז גיא לוי רואה שעמי אזולאי קצת מתקשה להתאושש, וכמובן גם יוציאו אותו החוצה. אנחנו גם נברר לכם מה בדיוק קרה לעמי אזולאי. אלון חלפון כבר מתחמם, יכול להיות שאם עמי אזולאי לא יוכל להמשיך, אלון חלפון מיד יחליף אותו. יש לי איזה מין תחושה שאלה אם כן הפציעה באמת קשה מאוד, והיא לא נראית פציעה קשה מאוד, אזולאי לא יוותר על המשחק הזה. כן, לא ראינו שום דבר מיוחד עכשיו בהילוך החוזר, אבל יכול מאוד להיות שהוא סובב את הברך או סובב את הקרסול. תסתכל, כי לא פגע בו, יכול להיות שהוא סובב את הרגל. זה הדבר היחידי שיכול להיות. עוד מעט נבדוק ונדע. הנה המאמן הלאומי, מולה נילסון ביציע. גם מאמן נבחרת אוזבקיסטן נמצא פה, והסיבה שהוא נמצא כאן, המאמן האוזבקיסטני, זה בגלל שהנבחרת שלו נמצאת כאן, כמו שאתם יודעים. היא באה למחנה אימונים בסתיו המאוחר שלנו. הנה האוזבקיסטנים, משחק אימון שלהם נגד הנבחרת שלנו ב-17 בחודש. בינתיים פרליה מקבל את הכדור. הולך אותו לעבר מנור חסן. קייסי בא אליו, שניהם חברים מפתח תקווה. קייסי מסירה לא טובה, וזהו זייתוני שמרחיק. כדור חוץ לירוקים. אל פרליה. מעביר אותו מצוין לעבר קלשנקו, לא מצליח להגיע. כדור חוזר עד בנאדו, כל הירוקים בשטח של הפועל חיפה. בנאדו מעלה את זה וזה יהיה כדור שוער. בין הדקה 46 לדקה 70 מובקעים 31% משערי מכבי חיפה. הפועל חיפה מנצחת את הסטטיסטיקה היום כאשר היא כובשת כבר בדקה הרביעית-חמישית. הנה אזולאי חוזר בינתיים לשחק. כדור לניסים. חוץ. 12 דקות מפתיחת המשחק, 1-0 להפועל חיפה. מיכלסקי לפרליה. טוב לקייסי. קייסי משחרר טוב לפרליה. אל בניון. בדיר עכשיו פותח ימינה. קרן. בירה מכבי. הוואט נאלץ להדוף את הכדור הזה. זייתוני מפסיד את כדור הגובה, אבל מכבי חיפה לא מצליחה לייצר התקפה מהכדורים הגבוהים האלה, אולי עכשיו. חסן, כדור חוץ שלו. מנור חסן מכניס פנימה לעבר מיכלסקי, ושוב הוואט יוצא לו טוב כל כך, וחסן לא מוצא את המסגרת שהייתה ריקה משוער. מצב טוב למכבי חיפה אחרי
הכדור הזה שהורחק לא כל כך טוב. הנה מסתיימת הדקה 14 של המשחק. בנאדו נגח, מינטואן לטלקר, טלקר מפסיד וטלקר חסר עכשיו בצד שמאל של ההגנה. יש פה עבירה מאחור וגם כאן לוי עדיין לא מוציא את הכרטיס. אתה יודע מה? נגע בכדור קודם. כן, אבל פה זה עוד פעם לרגל צהוב. אחר כך? פה זה עוד פעם צהוב, יורם. לא, זה על הרגל, לא נגע בכדור. הכדור של מכבי חיפה, העבירה היא של ילשב, והכדור של בניון. תורג'מן בעקבותיו. אפשר לשמוע את האי הגדול של בדיר. אבל האי לא מביא שריקה. עד שלא יהיה איזה אוי ויי, מאיר לוי לא יוציא כרטיס. הכדור מגיע לז'אנו. עכשיו על הדשא אורן ניסים שוב. ההתקפה של בניון. נסה לעבור דרך הרגליים של בוארון. עכשיו עושה עבירה על בוארון. ויש עוד שחקן פצוע על המגרש. השופט צריך לעצור את המשחק. זהו בדיר שהופל בסופו של דבר. הוא אומר למאיר לוי, למה לא קיבלתי על זה שריקה? ראיתי, אומר מאיר לוי. לא שרקתי, אומר מאיר לוי. הכדור היה של מכבי חיפה, למה לעצור? נכון, נתן מסירה לבניון, חסם אותו רמי שמעון, אבל הוא המשיך, היתרון היה שלהם. הנה ז'אנו. ציון עמוס, מה קורה אצלך חביבי? תשמע ירום, בתחילת עונה אברהם גרנט הזיז את הספסל של מכבי חיפה לצד, שמאחוריו יושב הקהל הקנאי וחסר הסבלנות יציע ג' של מכבי חיפה. אז עכשיו הוא שומע את האוהדים מאחוריו, אברהם, צועקים, תחליף את מנור חסן, תכניס את ראובן עטר, וזה התחיל עוד לפני השער של הפועל חיפה. זאת אומרת, האוהדים האלה לא מבינים למה מנור חסן משחק, ומנור חסן משחק על הקו השמאלי לידם, אז הוא שומע את הכללות שלהם כלפיו. אמרנו כבר, מנור חסן מגלה יכולת מצוינת באימונים. האפשרות לתרגם את זה ליכולת רואה משחקים מעניין של סוויץ' נפשי מסוים, ויכול להיות שגרנט פשוט מאמין שזה יבוא. וזה לא יבוא אם הוא ימשיך לשבת על הספסל, הוא צריך לשחק. ואם הוא מאמין בו, ובאמת הוא נותן אימונים טובים, אז למה לא לתת לו לשחק? כל מאמן רוצה לנצח, שם את השחקנים שהוא חושב שהם הטובים ביותר שיש להם בזמן הזה. אין ספק בכלל. הכדור של ז'אנו. בניון. יש לוקסוס לאברהם גרנט, יש לו הרבה מאוד שחקנים טובים בסגל שלו. יכול לעשות כל מיני וריאציות, יש לו את ידיד קטן ואת ז'או טרטס ואת רפי כהן. כל מאמן היה רוצה שחקנים כאלה על המגרש, לא על הספסל. הכדור של ז'אנו עכשיו, חזק מדי פנימה. מותר לשוער לקחת כדור שלא נמסר אליו בכוונה. ניסיון להוציא מתפרצת, אולי מתפרצת, שיכולה הייתה לעבור לשער עם מלא ההתערבות הזו של בנאדו. והנה שוב הסכנה הגדולה של אורן ניסים, הגודל שלו, הכוח שלו, קשה מאוד לעצור אותו כשהוא פורץ. טלקר עם כדור החוץ. לעבר תורג'מן, הכדור לא מגיע אליו. זהו ננופרליה, שולח את קלשנקו בכדור אבוד. 1-0 מן הדקה השישית, השער של אלין מינטואן. הנה הספסל של מכבי חיפה, ראובן עטר שם, רפי כהן, יניב קטן, ז'או טרטס, אלירן אלקיים, מקו בלבול ושי דהן. תורג'מן משאיר את הכדור, אין מי שיקבל. על הספסל האדום תמצאו את ויקטור פאצ'ה ואת אלון חלפון, את אנישיץ', את בן מרגי, את רמי עזיז ואת נביל נסר א-דין. וכמובן השוער אלירן אוחיון, שוער המשנה. לעבר
ילשב, עכשיו אוליאנוב כמעט לא משותף במשחק משום מה בשלב הזה, ובדרך כלל הכדורים עוברים דרכו בכל התקפה של הפועל חיפה. עכשיו הוא פותח שמאלה, הכדור הזה מגיע אל שחקן הציר, ושוב ניסים מועד לדשא, אבל לא, זה היה תורג'מן הפעם. והייתה עבירה מלאב, יורם. הייתה עבירה של אלון חרזי על תורג'מן. מתי שהוא רוצה להסתובב, הוא נוגע לו ברגל. לוי לא מבין למה בוארון הכין את הכדור, עכשיו הוא מבין. כן, יש פה עבירה. עבירה ברורה. אומנם. אבל אני בינתיים, יורם, יכול ליהנות מצורת המשחק איך שעומדים השחקנים של הפועל חיפה. רואים שהמאמן שלהם, שהרבה פעמים האוהדים לא אהבו אותו מאוד, שעבד באמת טקטי נכון על כל השבוע והעמיד את השחקנים במקום שלהם. אתה רואה את מינטואן שרץ כל פעם שמקבל כדור קייסי לכיוון שלו. מצד שני, תורג'מן שומר על העליות של ג'אנו. באמצע כל הזמן מסתובבים, גם אוליאנוב, ילצ'ב וניסים שעושים עבודה טובה. הם עומדים טוב, נתנו גול, ועכשיו מחכים למתפרצת טובה בשביל לגמור את המשחק. עכשיו ז'אנו מחלץ הכדור יפה מאוד, נותן לבניון, ושנקו מרגיע את הכדור יפה ומנסה למסור לבניון פנימה. הלך יפה מאוד של קלשנקו. עכשיו חרזי שולח את זה שמאלה, קייסי מקבל את הכדור שוב בתנועה טובה מאוד, ושולח מסירה טובה לחסן, וחסן נבלם, והכדור כדור שוער. עודה נקייה של אזולאי בסגירה של חסן. עשרים ואחת דקות. הנה החטיפה של ניסים. יש כאן עבירה של לשנקו על אזולאי. אברמגרנט ימתין עם חילוף, אין לי ספק שהוא לא יחליף לפחות עד ההפסקה, אלא כן יחפה עליו חילוף. הנה בדיר עכשיו, בדיר אוהב מאוד את המרחב הזה, להתחיל מכאן התקפה. מה הכדרור המיותר הזה של קלשנקו, רק הוא יודע. למזלו הפועל חיפה לא הופך את המתפרצת למשהו קצת יותר מדויק. ציון, אנחנו איתך? כן, אברמגרנט לא עושה חילוף, אבל חילוף טקטי כן. הוא מבקש ממנור חסן ויוסי בניון להתחלף באגפים. עכשיו בניון יהיה בשמאל, מנור חסן בימין. כן, ראינו קודם את חסן כבר פעם או פעמיים משחק באגף הזה. כדור הזה שהוא מיועד לתורג'מן, לא מגיע אליו, חוזר עד פליה. מיכלסקי, כדור תחת לחץ. הנה עכשיו בדיר. יש לו כאן 20 מטר לרוץ עם הכדור, מעדיף למסור אותו ימינה לחסן. וחסן בורח יפה מאוד מבוארון. המסירה ברגל ימין לא הגיעה אל הצומת. זהו זיתוני. ילשב. כדור חוץ. אנחנו מתקרבים לסיום הדקה 23 של המשחק, 1-0 להפועל חיפה. האמת שהקהל של מכבי חיפה שהיה פעיל מאוד לפני פתיחת המשחק עם הקריות. הנה הזדמנות עכשיו של בניון. הקהל הזה די רגוע, אולי מה שיקרה עכשיו יעיר אותו? לא. זהו מינטואן שמנסה לעבור את קייסי. הפועל חיפה מכסים בצמדים ולא מאפשרים אפילו לזרוק כדור חוץ כמו שצריך. הכדור הזה
יכול להיות מסוכן, אבל הוא קצת מיותר כי הגיע עוד כדור למגרש בינתיים. כי שניים השופט לא מרשה. זה כדור ביניים. טוב, נותן אותו למכבי חיפה. דוידוביץ' נכנע פעם אחת. ב-11 משחקים השנה לא ספגה מכבי חיפה שער. המשחק הזה לא יהיה המשחק ה-12. הנה הזדמנות עכשיו. הכדור הזה נשלח בשביל תורג'מן ומגיע אליו טוב. הופך את הכיוון, אבל מגיע לשם ז'אנו וגונב לו. עכשיו בדיר. יצא אצל בן שמעון, בלי עבירה אומר השופט לוי. והוא צודק. לוי מאוד מאוד כועס על בדיר, הוא פונה אליו ואומר לו תקום מהר, וזה לא המפגש הראשון בין שניהם במשחק היום, ובדיר עם עוד כמה התקלויות עם מאיר לוי יקבל את האזהרה שלו. שימו לב לבנאדו. עבירה על בניון, והכדור יהיה של מכבי חיפה. בניון מוציא לכדור יפה מאוד לפרליה. למה פרליה מכדרר כל כך הרבה, רק הוא יודע. מגיעים עד חרזי מאחור. כדור מסובב לעבר ז'אנו, לא מגיע אליו, אבל מיכלסקי כן מגיע. לא, זה חסן. שוב אבישי ז'אנו, מהלך עד הקו, אבל מסירת הרוחב לא מספיק טובה. חיפה מצויה בלחץ והיא עושה דברים שאתה לא רגיל לראות ממנה, כמו המסירה הזו של בנאדו, או נכון יותר המסירה שנשלחה אל בנאדו. נכון. בנאדו היה עם שחקן, בכלל זה צריך לתת את הכדור קדימה ולא לכיוון אריק בנאדו. מיכלסקי מרחיק, עד קלשנקו. בניון עכשיו משאיר לפרליה, פותח את זה מצוין שמאלה, גם קלשנקו וגם קייסי, הכדור מגיע לקייסי. קייסי מהר עם המסירה, לא עובר את גוארון. אריק בנאדו נמצא בעיקר בהתקפה בשלב הזה של המשחק. זה לפרליה לקייסי וחוץ למכבי חיפה. ו7 דקות עכשיו מפתיחת המשחק. הפועל חיפה שומרת על היתרון שלה. אוליאנוב כעת. טלקה פותח ימינה. הרבה מחכים למסירה של טלקה, וטלקה מנסה לבעוט לשער ופוגע בשחקן שלו, אז גם כואב לחבר שלו תורג'מן וגם כדור בחוץ. הנה אניצ'יץ' על הספסל של הפועל חיפה. לוי צריך להחליט בהמשך המשחק אם הוא משתמש בקשר הזה. בינתיים מקבל את הכדור אבישי ז'אנו, רץ עם ילשב ויוצא עם הכדור החוצה. משהו לא טוב קורה במחצית הראשונה הזו למכבי חיפה. זה היה ככה גם בשכונה. פרליה כעת, עבירה עליו, והעבירה היא של זייטוני או של אוליאנוב. נפילה מאוחרת, אבל נפילה יש, והכדור של מיכלסקי הולך עכשיו לפרליה. הוואט יוצא לזה.
טנקר מוסר תחת לחץ עליו, והרבה מאוד שחקנים ירוקים נמצאים בשטח הקדמי. תורג'מן מנסה לצוד את זה ולא יכול להגיע. עכשיו גם מינטואן בא ללחוץ קצת. כדור לקייסי, בניון. זייתוני שולח קדימה, לא מספיק מדויק, אבל בכל זאת של האדומים. שוב זייתוני. עכשיו קלשנקו לוחץ על זייתוני והוא מוציא את הכדור הזה החוצה, אבל פוגע בשחקן ירוק ונשאר עדיין של גיא לוי והשחקנים שלו. והדברים שעושים השחקנים של הפועל חיפה הם נכונים מאוד. מנסים להרגיע את המשחק, לשחק מרגל לרגל, אפילו שזה לא כל כך מסודר כמו שהמאמן שלהם היה רוצה. מנסים לשחק מרגל לרגל, לפתוח את ההגנה של מכבי חיפה ואז לצאת מהר. הנה עכשיו ניסים. כדור מפתיע מאוד של אורן ניסים. דוידוביץ' היה מספיק ערני, אבל הבעיטה הייתה בעיטה טובה. שוב מינטואן. הופל על ידי בנאדו. הנה מסתיימת לדקה ה-30 של המשחק. כדור חופשי לזכות הפועל חיפה. עכשיו הפועל שולחת קדימה את כל שחקני השדה שלה, ובן שמעון מאחורי הכדור. מינטואן. הופל על ידי פרליה. עכשיו טווח קצת יותר נוח לבעיטה ישירה. בן שמעון עם שער אחד השנה, זה היה נגד הפועל תל אביב. אולי נראה עכשיו את השני. הטווח הזה לא רחוק מדי בשבילו. לא, זה הטווחים שהוא אוהב, יורם. זה מקום מצוין, נמצא באמצע, הוא יכול לכוון גם לצד אחד, גם לצד שני. הוא בועט טוב משם. מספיק רחוק כדי שהכדור ירד, גם אם הוא קצת גבוה, 26 מטר בערך. והכדור בפנים, איזה שער! גול לאסו! שער גדול של בן שמעון, ו-2-0 להפועל חיפה. כמו שכתוב בספר, בדיוק המקום, בדיוק הטווח, החומה נפתחת על ידי שני שחקנים שעוזרים לה להיפתח. דוידוביץ' יוצא מאוחר כי הוא רואה את הכדור מאוחר. יש עוצמה אדירה לבעיטה הזו של רן בן שמעון. שער גדול, והפועל חיפה פותחת יתרון של 2. יורם, כביב על פוטבול, יורם, איזה יופי של בית"ר. רן בן שמעון הרבה זמן היה מחוץ להרכב, חזר להרכב, תפס את המקום, חיכה להזדמנות שלו, ואיזה ביתה אדירה, מצוינת, לכיוון הנכון, במשחק הנכון, בדרבי, שכולם אוהבים את זה. תאמין לי, מגיע לבן אדם הזה, מגיע לו הרבה קרדיט, הוא סבל, הוא חיכה, נתנו לו הזדמנות, קיבל אותה, עכשיו הוא מבסוט מזה בטוח וכל האוהדים שלהם, תסתכל. גם השער הראשון של בן שמעון היה בביתה חופשית, פחות או יותר מהטווח הזה. אומנם לשער השני, זה היה כאמור נגד הפועל תל אביב, אבל זה בדיוק מה שהאיש אוהב לעשות ויודע לעשות, ונראה עכשיו האם מכבי חיפה יכולה לצאת מפיגור של 2. הכדור של פרליה, בניון לקייסי, מכיר את הכדור יפה, בדיר מנסה להגיע לנגיחה ולא מצליח, וזאת תהיה כן. הלבבות הירוקים מפסידים פעימות. הדרבי הזה בינתיים של האדומים. הוואט לוקח ושרון פרי ממשיכה. שרון. וזה בהמשך לדברים של דניאל בריילובסקי. אז רן בן שמעון ממש אחרי שהוא כבש את השער, הוא לא רץ למאמן שלו לקבל את החיבוקים, ואתם בטח יודעים למה, אבל הוא רץ לקהל ואמר להם, ואני שמעתי את זה, זה בשבילכם. גם לציון יש משהו להוסיף, כן ציוננקו? כן, האיש הזה שאתם רואים עכשיו נעצר על ידי המשטרה, זרק לכיוונו של אברהם גרנט איזושהי שקית שתייה או משהו כזה, בדיוק מה שקרה ביום שני במשחק של בית"ר ירושלים. הקהל של הקבוצה שנמצאת בצמרת לא אוהב את זה שהיא בפיגור של 2-0, כמה מתגודדים מאחורי הספסל, מתחילים לקלל את המאמן אברהם גרנט. כמו שאמרנו, הרבה סבלנות לאנשים האלה אין.
אבל למה אין ציון? למה? מקום ראשון, משחקים יפה, מנצחים, אז היום מפסידים, מה זה כדורגל? קודם כל עוד לא הפסידו. עוד לא הפסידו, אז מה יש? פתאום מפסיד משחק אחד, כבר מתחילים לקלל מאמן. זה לא יפה, זה דברים שאני לא אוהב בכלל. מעניין למה. הכדור עכשיו של תורג'מן, מהלך טוב במסירה הזו של ילשב. הכדור יוצא לו לחוץ. הפועל חיפה יכולה עכשיו להרגיש מאוד משוחררת ולשחק את הכדורגל שהיא יודעת לשחק. יש לה מספיק שחקנים מוכשרים על המגרש. איך מכבי חיפה תצא מהלחץ הזה? עוד הזדמנות עכשיו לילשב, מכין את הכדור הזה לנגיחה. תורג'מן. השופט שורק לעונשין. השופט שורק לעונשין של בנאדו. וזה קורה 2 דקות אחרי השער. והפועל חיפה משיגה את מה שהיא רוצה. תורג'מן חיכה להזדמנות הזו בתוך הרחבה. ראינו קודם את בנטואן מכדרר בין 3 שחקנים. אולי תבוא השריקה. לוי לא היסס. והוא שורק. מה אתה אומר, דניאל? 100% פנדל. אין לי בכלל ספק שנגע בו אריק בנאדו, וזה פנדל. טעות גדולה של הבלם הבינלאומי של מכבי חיפה. ואמיר תורג'מן, 11 משחקים בלי גול. מאחורי הכדור עכשיו. 1, 2 ו3-0. 10 דקות להפסקה. הפועל חיפה מורידה את מכבי לקרשים. תורג'מן יורה את הכדור חזק בלי פשרות. זהו שער מספר 6 למספר 9 של הפועל חיפה. ב-35 דקות מפתיחת המשחק. הדרבי הזה ארגמן. תראה, לדבר על תוצאה כזאת ב-40 דקות, 3-0, אני לא יודע אם כן מגיע או לא מגיע לפועל חיפה, אבל הפועל חיפה עשה את העבודה שצריכה לעשות על המגרש עד עכשיו, כרגע, ועשה את זה נכון מאוד, ונתנה גול בהתחלה, ושיחקה כמו שהיא צריכה לשחק, והם מובילים, ועוד גול ועוד גול. יורם, תתפלל שזה אולי לא ייגמר בתפוסה, אולי, אני לא יודע. מכבי חיפה כרגע בהלם, והדבר הכי טוב שיכול לקרוא להם זה שיגמר המחצית הראשונה. תשמע, תבוסה לא תבוסה, אני לא מתפלל לשום דבר. מצידי שקבוצה אחת תנצח 7-1 והקבוצה השנייה תפסיד 12-0. העיקר שנראה פה הרבה תנועה, הרבה גולים והרבה כדורגל. ציון אנוס, אנחנו איתך מהר. כן, הקהל הזה של מכבי חיפה קורא כבר בדם ואש את אברהם נגרש, הקבוצה שעדיין נמצאת במקום הראשון. אתם רואים כאן את השוטרים ואנשי משמר הגבול שנכנסים לנסות קצת הנה בניון, והכדור של הוואט. איזו הזדמנות גדולה לבניון לצמק את התוצאה. אל תספידו את מכבי חיפה. 3-0 היא תוצאה שאפשר לצאת ממנה, ואני בעיניים שלי ראיתי קבוצה שמנצחת 4-3 אחרי שהיא הולכת ב-0-3. זה קרה אומנם לפני הרבה שנים, אבל זה קורה בכדורגל. יש עוד הרבה מאוד זמן. עכשיו יהיה הכרטיס הצהוב הראשון. יורם, ולפני שבועיים קרה בברזיל. קבוצה אחד הובילה 3-0, רומריו נתן 3-3, ובסוף 4-3. כן. זה קורה. אוליאנו מקבל את הצהוב על העבירה הזו. מאיר לוי חיכה, כי היו כבר איזה 2 עבירות שהיו שוות בכרטיס. מכבי חיפה שכמעט לא סופגת שערים במשחקים שלה, בוודאי לא סופגת שלישיות. מוקה היום במחצית הראשונה הזו. חסן מכין את הכדור הזה לקלשנקו. מגיע בניון, מכניס את הכדור פנימה. ההגנה של הפועל חיפה צפופה. עכשיו פרליה, נתפס על ידי ילשב, וזה יהיה צהוב לילשב. לא מעשה אינטליגנטי מאוד מצילו של מספר 11. בכלל לא, יורם, בכלל לא. מה הוא צריך את זה? זה באמצע, יש הרבה שחקנים מאחריו, למה אתה מוציא שם? הבטיח חולצה לילד. בסדר, הוא רצה את החולצה של פרליה לילד, זה בסדר, יורם. בעיטה חופשית לירוקים. תתעודדו ילדים, תתעודדו, עוד משחק ארוך לפנינו בדיר איבד. עכשיו זה גם שאלה מנטלית כמובן. נראה איך הירוקים עושים את זה. בדיר מעלה את הכדור בקטנה. מכבי
מכבי חיפה תישאר במקום הראשון גם אם היא תפסיד במשחק היום. ברליה נאבק על הכדור ועבירה לזכותו. בנאדו שולח את הכדור לקייסי, חוץ למכבי. ברליה מאחור בנאדו לחרזי. לחץ גדול מאוד של הפועל חיפה על כל המגרש, לא מאפשר לירוקים לפתח משחק. כן, העמידה שלהם על המגרש יורם היא טובה מאוד. כל אחד במקום שלו, ועכשיו אולי פרליה נתן מכה בלי כדור. השופט קורא להמשיך לשחק. הכדור יהיה של מכבי חיפה מבחוץ. הנה אחרי הדבר הזה של ברליה, שעל זה העונש הקבוע בחוקת הכדורגל הוא אדום. נכון. בינתיים המשחק מתחדש. ומתחילים לראות עוד עבירה ועוד עבירה, קצת יותר מדי. ומאיר לוי צריך עכשיו להיות מאוד ערני, כי המשחק הזה יכול לברוח מהידיים אם השופט לא יקפיד. נכון, המשחק מתחיל להיות קליינטה יורם. כן, לוהט ממש. 5 דקות להפסקה. זה המיקום של החומה, והחומה הזו קטנטנה. ברליה בועט. מעלה את הכדור גבוה. והכדור על יד העמוד. זה הדורן קייסי שעולה לנגיחה הזו וכמעט מחדיר את הכדור שלו פנימה, סנטימטר על יד העמוד. וכדור שוער. בירה מכבי. בן שמעון שולח קדימה, אנטורג'מן, אוליאנו כעת. בוארון תומך פה מאחור. ובוארון מנסה לעבור ומצליח לעבור. תראו כמה חופש יש לו עכשיו. והמסירה לא איי. ילשב לאוליאנו. מיכלסקי כעת. ברליה שולח קדימה. שוב בן שמעון ובוארון. כדור חוץ. הפעם של אורן ניסים על מיכלסקי, וכמו שאתם רואים משמר הגבול מאוד פעיל כאן. יש כל מיני אנשים שעושים דברים שלא צריך לעשות במגרש כדורגל או במקום אחר. הכדור אצל יוסי בניון עכשיו, והבעיטה שלו חלשה וצפויה. 3 דקות לסיום המחצית הראשונה. מי מכם שמצטרף אלינו עכשיו צריך לקרוא פעמיים. 3-0 להפועל חיפה. ניסים מנסה להגיע לכדור הזה ומגיע אליו, הוא פעל מאחור על ידי הדורן קייסי. זה יהיה צהוב לקייסי. מאיר לוי שמר את הצהובים בכיס זמן די ארוך. עכשיו אין לו ברירה, כי המשחק הזה באמת יכול להפוך למשהו מאוד ברוטלי, וקייסי מקבל את הצהוב. ניסים כבר נכנס לרחבה, גם ילשב נמצא שם וגם תורג'מן לביתה חופשי. מינטואן בועט. והכדור נעצר אצל דוידוביץ', נגיחה טובה מאוד של ילשב. נגיחה מסובבת ודוידוביץ' יורד בדיוק בזמן. בניון מעביר את הכדור שלו לפרליה.
עכשיו קייסי בצד שמאל, יש לו שם שטח לרוץ. שוב, סגירה טובה מאוד של אלין מינטואן. ציון, עוד מעט נהיה איתך, בוא נראה איך מתפתחת ההתקפה הזו. חוץ. פרליה כעת. כדור מסוכן של פרליה. בדיר. ז'אנו מפסיד את הכדור. ההזדמנות עכשיו לאדומים לצאת להתקפה, לא עם מסירה כזו של ניסים. כדור שוב לבניון. גלישה של זייתוני מורידה את בניון לדשא. ניסה חזקה מאוד של אורן זייתוני. ציון אנוס, אנחנו איתך. כן, הקהל מאחורי אברהם גרנט ממשיך לקלל אותו, לצעוק בדם ואש את אברהם נגרש. הם קוראים בשמו של ראובן עטר. בינתיים אין שום תזוזה על ספסל המחליפים של מכבי חיפה. כל השחקנים שם עומדים, אף אחד עוד לא קיבל הוראה להתחמם, גם כאשר התוצאה הייתה ברגע שהובקע השער השלישי. אבל בטוח שבראש של אברהם כבר עוברים כמה שינויים שהוא יעשה במחצית. הוא חייב. הקבוצה הירוקה לא מתפקדת פשוט במחצית הזו. ואורן ניסים מרחיק את הכדור החוצה כדי להרוויח זמן. שלוש דקות תוספת של השופט. הכדור לחרזי. פרליה. מיכלסקי הולך אל קייסי. מנור חסן עכשיו. מנור חסן בלשון המעטה הוא לא חביב הקהל כאן בחיפה היום. אני לא מקנא בו כל כך. ודאי שלא, מסכן, עכשיו הוא נפל, התחלק, והקהל מתחיל לצעוק עליו. יש דברים שלפעמים לא יוצאים לך מקצועית, אבל אי אפשר להגיד שמנור חסן לא מנסה, לא רץ, לא נלחם. חסן כבש 3 שערים השנה, אבל זה קרה במחזור הראשון ובשני ובחמישי, ומאז שבת. וזה שחקן עם כישרון בלתי רגיל. קייסי מפסיד את הכדור וזו הזדמנות עכשיו למינטואן, והוא זוכר רק בקרן בסופו של עניין. אבל ללא ספק השחקן המצטיין של המחצית הראשונה הזו, אלין מינטואן, חוץ מהשער שלו הוא גם עשה הרבה מאוד עבודה, גם בבניית ההתקפות, גם בבלימה. בעיטת כן, והפועל חיפה שולחת קדימה הרבה שחקנים, גם את טלקר שהוא נגחן מצטיין. כדור לעבר טלקר, לא מגיע אליו. זייתוני בועט לשום מקום. שבוע שעבר בשמונת התקווה מכבי חיפה שיחקה רע מאוד במחצית הראשונה, גם ספגה שער די מהיר, וגרנט עשה שינויים במחצית השנייה, אבל הקבוצה לא הייתה במצב שהיא נמצאת עכשיו, דני. נכון, זה יהיה קשה מאוד לצאת מ-3-0, קודם כל בגלל שהקבוצה יריבה, הפועל חיפה משחקת טוב וקיבלה ביטחון, אבל מצד שני הוא חייב לעשות שינויים, ובטוח הוא כבר חושב גם על ג'ו טאוטס, גם על רפי כהן, יניב קטן, זה לאור ראובן עטר, יהיה מ4 השחקנים האלה, 3 ייכנסו בטוח, כי אין לו אפשרות אחרת להמשיך לשחק באותה צורה עם אותם שחקנים, הוא חייב לחפש את השינוי. הכדור של אדואן קייסי, אולי התקפה האחרונה של מכבי חיפה במחצית הזו, ושנקו לא מגיע, מיכלסקי רץ אל הכדור, הכדור של בניון עכשיו חזר לשחק באגף ימין, שולח פנימה ולא מגיע, ועכשיו בוארון כדי להרחיק. בשטח ריק לגמרי, גם משחקנים שלו. השריקה של מאיר לוי תגיע עוד מעט. הנה סיום המחצית הראשונה הזו, מחצית מפתיעה, אולי המפתיעה ביותר במשחקיה של העיר חיפה השנה משני הצדדים. השער השני שייך למספר 5, רן בן שמעון. השער השלישי של תורג'מן מהנקודה, מינטואן פתח את זה בדקה השישית, ואברהם גרנט יורד עכשיו לחדרי הלבשה
כדי לשוחח עם השחקנים שלו, והרבה מאוד קיטור יצא שם, תאמינו לי. למרות שגרנט לא ידוע כמאמן שצועק על השחקנים, הוא יאמר שם דברים מאוד קשים. הנה תורג'מן בונה את הראשון עם כדור הרוחב המצוין שלו שעובר את מערך ההגנה ונותן לאלין מינטואן הזדמנות לכבוש שער קל. 1-0 בדקה השישית. ואחר כך, אתם יודעים מה? הדבר הנפלא הזה של רן בן שמעון, גול לסו, פשוט שער גדול. והנה הפנדל של תורג'מן שחותם את המחצית הראשונה. 45 דקות נשארו למכבי חיפה כדי לנסות ולשמור על רקורד נקי של אף הפסדים. וציון אנוס רוצה לומר לנו משהו לפני שנצא לפרסומות. כן, ציון. אברהם גרנט ביקש משלושה שחקנים להתחמם חזק, ראובן עטר, ז'או טאוטס ויניב קטן, המועמדים להיכנס עם בפתיחת המחצית השנייה, אולי לא כולם, אבל לפחות כנראה שניים מהם. תודה רבה ציון. אנחנו נספר לכם שהערב אחרי חדשות 9 כאן ברשת תוכלו לראות ב9:30 את הדרמה האישה האחרת, וב10:25 פרק בסדרה הישרדות בערוץ הספורט. 8:55, שער 5, סיכום המחזור ה-20 בליגת העל, ליגת טלפון. עוד מעט נחזור לסיכום המחצית הזו, בינתיים פרסומות. ליגת העל בכדורגל, רשת, לא זזים מהבית. שוב ערב טוב לכם מאצטדיון קריית אליעזר בחיפה, 3-0 להפועל חיפה על מכבי חיפה בתום המחצית הראשונה. הנה הסטטיסטיקה, שימו לב להחזקת הכדור. מכבי חיפה מחזיקה יותר בכדור, אבל הרשת שלה מחזיקה גם כן יותר בכדור. זו הסטטיסטיקה של המחצית הראשונה הזו. אנחנו רוצים לנצל את הזמן כדי להתעדכן במה שקורה, ואומרים ערב טוב לארד ניר באולפן החדשות של המרד. ערב טוב יורם, החדשות. בינתיים הבנים עושים, הבנות רק מסתכלות. 3-0 להפועל חיפה על מכבי חיפה. עוד מעט פתיחת המחצית השנייה, אנחנו נהיה איתכם אחרי בגלל קצת פרסומות. לכל אחד יש את האחת שלו שתסגור איתו מעגל. לכל אחת יש את האחד שלה שיבוא ויפול בגורל. ואת הנשמה המתוקה שלי, היחידה שמדליקה אותי, ואיתך אני כל העולם, ואיתך אני כל היקום, בלעדייך ואני חצי בן אדם, בלעדייך אני בעצם כלום. פלאפון, מאמצת ליגת העל. עכשיו ברשת, ליגת העל בכדורגל, רשת, לא זזים מהבית. הדרבי של העיר חיפה יוצא למחצית השנייה שלו בעוד 30 שניות. התוכנית משודרת בחסות מעריב ספורט, מוסף הספורט היומי של מעריב. בחסות מבטחים יותר, קרן פנסיה מקיפה למנהלים, לעובדים שכירים ולעצמאים. המשחק משודר בחסות בירה מכבי, ארץ קטנה, בירה גדולה, בירה מכבי. התוכנית מוגשת בחסות פורד, יצרנית סדרת פורד טרנזיט החדשה בדגמי ואן וקומבי. המשחק משודר בחסות וולטרן אמולג'ל. וולטרן אמולג'ל, והכאב עובר. ראובן עטר עולה לשחק במקום מנור חסן. מיכלסקי מפנה את מקומו לרמונטס ז'או טאוטס. הליטאי, שני חילופים של גרנט לקראת פתיחת המחצית השנייה. 0-3 מבחינתה של הקבוצה שמארחת היום את הדרבי, מכבי חיפה. עכשיו יוצאים לדרך. בתשעת המשחקים האחרונים של הספגה, הפועל חיפה בשני משחקים בלבד, אומנם היא ספגה 4 ממכבי נתניה ו2 מהפועל תל אביב, אבל אין ספק שההגנה שלה מתייצבת. רן בן שמעון חוזר לכושר טוב, אזולאי עושה עבודה טובה מאוד, וזה קורה עדיין כשחלפון לא חוזר לשחק, אז הפועל חיפה יכולה להיות מאוד ערת. העבירה כאן היא של אמיר תורג'מן. לחזור מ-3-0 היא משימה קשה מאוד, כאמור בייחוד מהבחינה המנטלית, אבל שער אחד של מכבי חיפה יכול לפתוח את כל הסיפור, והשער הזה לא יהיה קל להשגה, מכיוון שכאמור הפועל חיפה מאורגנת מאוד במשחק שלה. כל אחד יודע על מי הוא שומר, איזה שטח הוא לוקח.
וטלקר באגף ימין של ההגנה, גוארון בצד שמאל, שניהם עושים בינתיים עבודה ללא דופי, מקבלים עזרה מהקשרים ואין להם בעיה עד לרגע זה. נכון, נכון, זה בדיוק מה שאמרת יורם, מקבלים עזרה מהגנה, כל אחד יודע איפה שהוא עומד ועומדים נכון וטוב, במיוחד אחרי 3-0, מה יחכו? מתפרצת שמכבי חיפה תבוא, תתקיף ואז תלצות במהירות. רץ אל הכדור הזה אוליאנוב, הכדור עובר את הקו ויש של מכבי חיפה. אין ספק שהשילוב הזה של בנאדו וחרזי כשני הבלמים, כאשר חרזי לא לגמרי קשיר בעמדת הבלם האחורי והוא משחק בעצם כמעט בקו אחד רוב הזמן עם בנאדו, השילוב הזה היום לא עבד. פליה שולח עוד כדור פנימה, לא מגיע, לא קייסי, בינטואן איתו. הרומני עושה עבודה יוצאת מן הכלל היום. חוץ לירוקים. בנאדו. עטר, נגיעה ראשונה. עבירה של ניסים עליו. של חרזי, ז'אנו כעת, שוב בנאדו, קייסי כעת, משתחרר יפה מאוד מטלקר, המסירה לאתר, הייתה מסירה לא טובה, בהזדמנות עכשיו לזייתון לשלוח כדור טוב, תורג'מן, מנסה לעבור עוד אחד אבל לא מצליח לעבור את אבישי ז'אנו, ועכשיו שאוטאוטס עם הכדור הראשון שלו במשחק היום. איכשהו זה מצליח לעבור את ניטואן. קייסי כעת לבניון על הקו השמאלי. אלו בן עטר, מנסה להחזיר את זה ולא מצליח. שוב קייסי. אוטאוטס. בנאדו. הכל מותח שם שמאלה, בצד ימין ריק לגמרי, ובניון פותח את זה לשם לעבר קלשנקו ולא מגיע. חוזר הדורן, ניסים עכשיו למתפרצת, והמסירה שלו חזקה מאוד, אבל תורג'מן משיג. מצטרף ילשב מאחור. שוב תורג'מן. לא מגיע לווליד בדיר כעת. אל ראובן עטר. ועטר שולח כדור יפה מאוד לקלשנקו, קלשנקו מכוסה על ידי בן שמעון. עכשיו בוארון קדימה. אוליאנוב נגח לחוץ. אוליאנוב עסוק היום בעיקר בהגנה. אתה לא רואה אותו כמעט במשחק ההתקפה של הפועל חיפה. וזה קורה בעיקר בגלל שחיפה משחקת באמת על מתפרצות, ואוליאנוב הוא שחקן של התקפה מתוכננת. נכון, והוא שם הרבה עין, גם על יוסי בניון וגם על פרליה, מי שעומד על ידו, אז הוא ממשיך איתו כל הזמן, כל הריצה, בשביל שלא יהיה פנוי, ואז לא לקבל את הכדורים, שמשם יודעים שמכבי חיפה מסוכנת מאוד. וואו, זורק. ילשב לא קיבל את הכדור, זה היה ז'וטאוטס, העבירה היא של ילשב על ז'וטאוטס. זה הכדור שוב של מכבי חיפה. ובינתיים מאחורי הכדור, אוהדי הפועל חיפה, בערב בלתי נשכח מבחינתם. הכדור של בנאדו. אז היא נגח. בניון משאיר את הכדור לאתר. אתר מרגיש את זייתוני. ומינטואן. נפל על ידי קייסי. איזה חכם השחקן הזה, יורם. ממזר או חכם? הוא חכם, הוא יודע מה הוא עושה, עכשיו עשה משהו שלא צריך לעשות, אבל עשה תנועה לאוהדים של מכבי חיפה, צלצול את המשחק, מסתכל, בא השופט, דיבר איתו. שמע, משחק עם הזמן.
עופר טלקר איבד את הכדור הזה. ואופרליה כעת שמנסה להוציא התקפה, לא מספיק מדויק. כדור חוזר עד זייתוני. רק ניסים רץ כדי להטריד, ומצליח להטריד כמו שאתם רואים. אוליאנוב כעת שולח את הכדור הזה לילשב. בוארון. הייתה הרחקה מוזרה מאוד, ההרחקה הזאת. ניסים נותן לכדור לצאת. בא לזרוק את כדור החוץ טלקר שיש לו זריקת חוץ ארוכה. לוקח לו איזה 6-7 מטר ריצה. הנה זה בא. כדור שוער וגם נבדל. הדרבים של השנה שעברה היו שייכים באופן כללי למכבי חיפה, 2 ניצחונות ותיקו אחד, ניצחון אחד גדול של 4-0 למכבי חיפה ו-2-0 במשחק הראשון השנה. זה מספיק לאדומים. הכדור של האתר משאיר אותו עכשיו לבנאדו. מרליה, שוב אתר, יפה לבניון. בניון בתנועה טובה, שולח את הכדור לקייסי, וקייסי עובר ומוכשל לטלקר. וזאת תהיה בעיטה חופשית למכבי חיפה. ובן אתר איבד את הכדור הזה. מכבי חיפה שולחת פנימה את כל מי שיכול לנגוח טוב, כולל אדורם קייסי. ווליד בדיר נמצא שם, גם חרזי מצטרף. יש שם הרבה תפיסות. ווליד בדיר שמנסה לברוח מבוארון. ראובן עטר מחכה שהשופט ירגיע את הרוחות. עכשיו הכל מוכן לבעיטה. עדיין מסוכן? עכשיו כבר לא כל כך. זו מגיעת בנאדו. הולך את זה לעבר ראובן עטר. כיסוי טוב מאוד של מינטואן, וטלקר מרחיק. זה מיועד לראובן עטר. תנועה מצוינת שלו. השופט אומר אין עבירה. גלשנקו מנסה להגיע ולא מגיע לנגיחה. והכדור בחוץ. שרון פרי, אנחנו איתך. תודה ירום. אז כשקבוצה מובילה 3-0, אז שחקני הספסל מרגישים קצת בחופש. ולמה אני אומרת את זה? כיוון שבמחצית אף אחד משחקני הספסל לא קם להתחמם, לא פאצ'ה, לא חלפון, לא אניצ'יץ', אף אחד. עכשיו גיא לוי מרים את כולם ומבקש מהם להתחמם ומיד. וגם לציון יש סיפור. אברהם גרנט בהפסקה מנסה לשדר רוגע לשחקנים שלו, אומר להם זה עוד לא נגמר, אפשר לעשות את זה, ולפני 3 דקות מסמן הספסל של מכבי חיפה ליניב קטן, עוד 5 דקות אתה נכנס. זאת אומרת בחשבון פשוט עוד 2 דקות אמור יניב קטן להיות החילוף האחרון של מכבי חיפה. בניון מנסה לשלוח קדימה את פרליה כאן ולא מצליח. משחק קצבני מאוד שיוסי בניון היום. הדברים לא כל כך הולכים. ויניב קטן מותח את השרירים עכשיו כדי לשפר במשהו את כושר ההתקפה של הקבוצה של גרנט, שהיום לא מצליחה לייצר התקפות טובות, לא ממש מסכנת את השער של הוואט. זהו ז'רטאוטס. קייסי כעת. עטר. ושחקני הפועל חיפה מנסים רק להרחיק את הכדורים כמה שיותר רחוק, הפעם לקרן. גנל מעלה את זה, הוואט לוקח. .11 עוד מעט במחצית השנייה. סגנון המשחק של שתי הקבוצות נשאר מאוד מאוד דומה למה שראינו במחצית הראשונה.
חיפה מתגוננת, מדי פעם מנסה ללחוץ ולגנוב כדור. פועל חיפה ולצאת להתקפה מתפרצת, כמו שראינו אותה כבר לפחות פעמיים היום. יש כאן עבירה מאחור בצילו של גאוטאוטס. כי אלה הדקות החשובות שהפועל חיפה שלא תקבל גול. כי אם הפועל חיפה מקבלת גול, אז מחזירה את מכבי חיפה, ועם התלהבות יכולה להכניס אותה בתוך השער. הם יודעים שצריכים לעבור את ה-20 דקות הראשונות של המחצית השנייה, ואז אולי לשחק יותר משוחרר. הנה בוארון עכשיו בהתקפה עם הרבה שחקנים באזור המסוכן, אבל המסירה שלו לא טובה. עכשיו דוידוביץ' צריך לחכות עד ששחקנים יעלו קדימה. הוא מעדיף את הכדור הקצר לז'אנו. זהו פרליה. שוב ז'אנו. לחץ טוב של האדומים. ואם החילוף של יניב קטן אולי יתבצע, אז אולי יצא ווליד בדיר, ואז ישחק יותר יניב קטן בצד אחד. אני אתן לך להמשיך יורם. זה בסדר, תשמע, כמו שמכבי חיפה משחקת היום, אתה יכול להרגיש חופשי. הכדור הזה מיועד לניסים, פרליה מנצח אותו, ניסים עושה את הפאול. הכדור של אובן עטר. שולחת בניון פנימה, בניון עם טלקר, וטלקר זוכה. שוב עטר. מאחור בנאדו. משחק קצת עומד של הירוקים. והנחת דגל לנבדל של קלשנקו. השופט מאפשר עכשיו למכבי חיפה לערוך את החילוף השלישי שלה. ווליד בדיר יוצא ויניב קטן נכנס. ולמה בדיר יוצא ונכנס יניב קטן? יניב קטן ישחק מצד אחד, יוסי בן עדיו מצד שני, קלצ'נקו באמצע, ואז ייתן חופש פעולה לרובן עטר ולפרליה להתקדם כמה שיותר לכיוון החלוצים שלהם, ורק גאוטאוטס לבד באמצע. מקבל את הכדור ניסים עכשיו, בנאדו מרחיק את זה החוצה. כל דבר שהפועל חיפה תעשה עכשיו מבחינת ליקוט הכדורים והוצאת כדורי החוץ יהיה טיפה יותר לאט. לא מיועד לילשב, נעצר על ידי פרליה, עכשיו שוב לוקח את הכדור טלקר והופך את זה טוב מאוד לצד שמאל. זהו עכשיו אילן בוארון, יכול להתפתות לבעוט לשער וגם עושה את זה. מוצא דוידוביץ' מוכן. הכדור של מכבי חיפה. טלקר עוצר את הכדור שמיועד לבניון. אוליאנוב. פרליה מלקט את הכדור הזה. שוב טלקר. עד קייסי. שוב קייסי. עכשיו יניב קטן. נגיעה ראשונה. פרליה. קייסי פותח שמאלה. ופרליה מנסה לעבור את זייטוני ולא מצליח. זייטוני מופל על ידי קייסי. שימו לב, מלך שערי מכבי חיפה העונה הזו, לפחות עד עכשיו, רפי כהן, 9 כיבושים, לא ישותף היום. לקראת סיום הדקה ה-60 של המשחק, חצי שעה לסיום, הפועל חיפה שומרת על היתרון שלה, וקשה מאוד לראות איך הירוקים הופכים את התוצאה הזו. וזה יהיה קשה מרגע לרגע מכיוון שהלחץ של השעון יתחיל לעבוד גם כן. נכון, וכמו שאתה אמרת, והשעון עובר והזמן מתחיל להגיע לדקה ה-90, אז יהיה יותר לחץ בשביל הירוקים ויותר משוחרר ישחקו האדומים. הכדור של עלי מינטואן, מסירה לא טובה, מקבל את הכדור בחזרה וזה מסוכן עכשיו. מעלה את זה אולי מעל השוער, לא מספיק טוב. תורג'מן היה צריך לקבל את המסירה הזו ולא קיבל אותה. קטן אחורנית לחרזי. שנו. דור חרזי. בנאדו פותח שמאלה לרובן עטר. טלקר מאוד פעיל בצד ימין של ההגנה. בירה מכבי. זהו עטר כעת.
טוטאוטס, בנאדו מאחור, בנאדו נותן את הכדור לבניון. עכשיו חרזי ושוב כל שחקני מכבי חיפה בניסיון ההתקפה הזה. בניון עובר, לא עובר. הכדור של אוליאנוב. ברדיה מנסה פעם אחת, ואוליאנוב קדימה, בלי כתובת, חרזי עודף את זה. ג'אנו כעת, תנועה טובה של ג'אנו. גם מסירה יפה, לאתר מהאוויר, החוצה. אין הרבה שחקנים בכדורגל שלנו שיכולים לבעוט ממצב כזה בכדור ראשון. ראובן עטר הוא אחד מהם. לא הרכין את הגוף מספיק כדי לשלוח את הכדור לתוך המסגרת, אבל מהלך יפה. כן, מהלך יפה מאוד. ג'אנו ראה אותו מצד שמאל, מצא לו כדור, אבל קשה מאוד להפקיע ממצבים כאלה. פנפסטן, פנפסטן. אז זה מה שמחכה לנו עכשיו. מכבי חיפה יוזמת יותר, תוקפת יותר. היא עשתה את זה גם במחצית הראשונה, אבל את העוקצים הביאו האדומים. אלין, מינטואן מנסה לעצור, וטלקר עושה את זה בשבילו. טוטאוטס בכניסה חזקה ואמיצה. כדור הזה מיועד לקלשנקו, קצרה רגלו. ברליה כעת. הנה הזדמנות של יניב קטן כעת. שולט הכדור לראובן עטר. מסירה לא טובה של ראובן עטר. כדור של בנאדו. היה של בנאדו. ועכשיו אורן ניסים מנסה להדביק את הגלגל הזה. איסי ראשון. עכשיו ראובן עטר. לבניון. מקום שבניון מאוד אוהב. נותן את הכדור לפרליה. פרליה מנסה להחזיר לו ולא מצליח. משחק לא טוב של פרליה היום בהתקפה. הוא עושה הרבה עבודה, הרבה מאוד ריצות. בינתיים תורג'מן מגיע לעמדה טובה. צריך לקבל עזרה, מסירה לא טובה של תורג'מן. החלוצים של הפועל חיפה מתחילים להיות עייפים, יורם. הם רצו הרבה, עשו הרבה עבודה הגנתית ורצו למתפרצות מהירות מאוד. בטוח עוד 5 דקות, 10 דקות, גיא לוי יעשה איזה שינוי. הנה עטר עכשיו. הוא רואה שיש לו שחקן בניצל, בניון היה עמוק מדי, ועטר לא מסר לו, אבל הפועל חיפה מחלצת ביותר בהתקפה משלה. יש פה נבדל, לפי דעתי הכוון לא מרים את הדגל. הזווית שלנו ניסים היה 1 מטר בפנים. והכוון צודק, ואנחנו טועים. זאת אומרת אני. הכדור של טלקר. אוליאנוב. וגיא לוי, אני רואה אותו מפה משתגע, יורם, התנועות שלו, תעצרו את המשחק, תנו פסים, תניעו את הכדור. הם מניעים את הכדור, זה מה שהם עושים. אוליאנוב מקבל את הכדור עכשיו. זהו עכשיו זייתוני. מסירה לא טובה, המסירה האחרונה הזו. וזהו עכשיו אריק בנאדו. בדרכו רץ עם הראש למעלה. עכשיו צריכה לבוא מסירה טובה, מגיעה מסירה לשחקן בנבדל. וזהו קלשנקו. וכל מה שמכבי חיפה מנסה לעשות היום פשוט לא הולך. יש פה נבדל ברור. מנצח על התזמורת שלו היום גיא לוי. תן לו עוד שרביט קטן כזה, איזה צ'ופסטיק, והכל בסדר. הפועל חיפה עוד לפני המשחק הזה יצרה פער של 5 נקודות מהמקום החמישי. הנה הבעל הבית רובי שפירא מאוד מרוצה היום מהקבוצה שלו ויכול להיות גאה בה. אחרי ניצחון של הפועל פתח תקווה הצטמק הפער ל2, אבל עכשיו הוא שוב פתוח ל5. גוארון עם הכדור יורה אותו החוצה. ינקלה שחר הולך ומתקרב להפסד ראשון השנה בליגת העל. זה היה צריך לקרות מתישהו, אני לא בטוח שמכבי חיפה רצה שזה יקרה דווקא היום. זה בדיוק הנקודה. לא דווקא היום, לא בדרבי ולא פה. הגדול של קלשנקו עכשיו. ובן עטר לידו. אבל גם טלקר פה, וטלקר היום מדויק מאוד, חד מאוד. משחק במין רגיעה כזו, שקט, כמו שהוא יודע לשחק. אוליאנוב
נותן את הכדור הזה לבוארון. זייתוני כעת במסירת עומק יוצאת מן הכלל. כדור יוצא מן הכלל של זייתוני. גם הוצאת כדור יפה, אבל דוידוביץ' מוכן. ציון אנוס, אנחנו איתך. תראה, אברהם גרנט רואה שכל ההתקפות של הקבוצה שלו באות מאגף שמאל, והפועל חיפה לא מתקשה יותר מדי לעצור אותם, אז הוא מבקש את בניון לעבור לצד ימין כדי להעביר קצת כובד משקל לאגף הזה, אבל בינתיים, מאז שבניון עבר לאגף ימין, לא רק כדור אחד, כל ההתקפות באגף שמאל. הנה טלקר, ובן עטר עושה עליו עבירה. טוב, קודם הייתה דחיפת רגל של טלקר, רובן מחזיר לו את זה. אבל השופט ראה את זה. השופט גם צריך לשרוק את זה. אז אולי שולח קדימה לעבר ניסים. ניסים עם בנאדו, וניסים היום יותר טוב מבנאדו. ומה תגיד על זה? איזה מסירה טובה שלא מסירה מצוינת, אתה לא רואה הרבה פעמים את אורן ניסים מוסר מסירות עם כזה טאץ'. איזה יופי. ככה ברגש. כדור ההמשך של תורג'מן היה חלש. לוי ראה את ה-4-0. גם גרנט. הגדול של זוטאוטס, שימו לב לזמן, 68 דקות במשחק. יניב קטן. היום מסירות כאלה לא כך הולכות במשחק הזה, כאשר שחקני הפועל חיפה מפוקסים וקוראים את המהלכים טוב מאוד. הנה עכשיו עלים מינטואן. ילשב. העבירה היא של ג'אנו. יש הרבה שחקנים בהפועל חיפה שמשחקים מצוין, גם לא דיברנו אולי על אורן זייתוני, אבל אורן זייתוני עושה עבודה מצוינת באמצע, שקט, גונב הרבה כדורים, מוסר טוב, יצא להם כמה מתפרצות עם כדורים ארוכים, הוא באמת גם משחק מצוין היום. לא ראה הרבה נחת העונה בהפועל חיפה, גיא לוי. אבל עכשיו כאשר הרוחות רגועות שם, הקבוצה שלו משחקת טוב מאוד. כדור של מינטואן. לפני מוסר, בודק איפה למסור. וראיתם עכשיו דוגמה לשחקן אירופאי. הוא קיבל את הכדור, יש שחקנים שמתפתים למסור את זה מהר. ראית שמינטואן עוצר את הכדור, מסתכל, ואחר כך שולח אותו למקום מסוכן. לא הפך לשער, אבל מהלך טוב. אילן בוארון בגלישה טובה מאוד. כדור ליילשב, נעצר אצל ז'וטאוטס. עכשיו ראובן עטר. לפני שמכבי חיפה צריכה לכבוש עכשיו, או שהמשחק הזה ברח לה מהידיים, אלא אם כן זה כבר קרה מזמן. כי הזמן 21 דקות לסיום. אין הרבה מהמצרך הזה. יציאה טובה של דודו עוואט. הכדור של זוטאוטס. בניון לא מציע להשתלט, זה אוליאנו כעת. רואה את הכדור חזרה מתורג'מן. בסופו של דבר הכדור נשאר של הפועל חיפה. שרון פרי רוצה לספר לנו. כן, עכשיו הקהל קורא לגיא לוי לעשות כבר חילוף. הוא אומר, אל תפחד לעשות חילוף, אל תגמור לנו את השחקנים. בינתיים השחקנים ממשיכים להתחמם, וחילוף עדיין אין. האוהדים רוצים לקבוע אם השחקנים גמורים, לא גמורים. תנו למאמן, הוא יודע מה הוא עושה. כל אחד הוא דוקטור, אדוני. למרות שיש קרובי משפחה של השחקנים שיושבים בקהל, והם דואגים, אתה יודע שהילדים לא יתעייפו. הגדור של חרזי כעת. אין שום סיבה לגיא לוי לעשות חילוף. לא חייבים לעשות חילופים בכדורגל. אם הכל עובד, למה להחליף? ראובן עטר. ועוד פעם רמז עם המקום. זה משחק מאוד מאוד שקוף בהתקפות של מכבי חיפה. עטר רוצה לקבל ומקבל את הכדור הזה. גם מעביר אותו לצד שני יפה.
לאוקלשנקו שם עם בוארון. אבל תראו איך שחקני ההגנה של הפועל חיפה מצליחים להרחיק את החלוצים של מכבי. אולי עכשיו ההזדמנות, גם כאן לא. גם בן שמעון. בן שמעון. כדור קרן שאיבד פרליה. קטן ממתין לכדור הזה, אלון חרזי מגיע עכשיו מספר 3. הנה ההזדמנות של ג'ו טאוטס. זה הולך לקומה ג' מחוץ לאצטדיון. והשאר מסתבר הרבה יותר נמוך. – 72 דקות של כדורגל, עדיין 3-0 מדהים מהמחצית הראשונה של הפועל חיפה. ושימו לב לפלקט הזה. אנחנו איתך דוד. הכדור של מינטואן הופל על ידי הליטאי ז'ו טאוטס. ילשב כעת, תורג'מן נסה לעבור בכוח. תורג'מן, אולי איזה מסירה או שתיים יכולה לעזור לו. ראינו היום מסירה נפלאה שלו, למה לא לתת יותר מזה? אבל תסתכל איזה יופי, הוא הפסיד את הכדור ועשה ספרינט של 30 מטר לקחת עוד פעם חזרה את הכדור. באמת. סך הכל שאתה בודק את המאזן של אמיר תורג'מן, אתה מוצא אותו תמיד על כף הזכות. וכאן סיום הריצה הזו והעבירה עליו. טוני שולח את הכדור הזה ימינה לניסים. כמה כוח יש לאורן ניסים. כמה כוח יש לו. וכמה התמדה ורצון. אמרתי את זה ואני ממשיך להגיד את זה. כל פעם שאני רואה את אורן ניסים אני נהנה. הוא כל כך משקיע במשחק, הוא כל כך רוצה לעזור לקבוצה שלו, שזה תענוג. 17 דקות לסיום, קרן לקבוצה שמובילה כאן 3-0. ומינטואן כובש השער הראשון. ירים את הכדור. לא ממש מרים אותו. יש כאן עבירה של תורג'מן על דוידוביץ'. ציון אנוס, אנחנו איתך. 17 דקות לפני ההפסד הראשון המסתמן של מכבי חיפה, אני יכול לספר לכם על שיחה שערכנו השבוע עם אחד משחקני חיפה אחרי ההפסד של בית"ר ירושלים. הוא כמובן שמח על ההפסד, אבל אמר לנו שהוא קצת חושש משעננות. ולמה? הוא אומר, הניצחון על בני יהודה שהושג ממש בשניות האחרונות שבוע שעבר נותן לקבוצה, מדברים על מזל של אלופים, אבל הוא גם נותן לקבוצה תחושה של איזושהי חסינות מסוימת לפני הפסדים, והשחקן הזה חשש בוא נגיד, התחושה הזו של שחקני מכבי חיפה שהכל יבוא להם בקלות, והנה, אנחנו רואים את התוצאה כאן במגרש. אנחנו גם אולי רואים עד כמה בלה בוסטובסקי חסר, מכיוון שיש בוסטובסקי משהו שמשקיט מאוד את ההגנה, עושה סדר בהגנה, אתם לא תראו אותו עושה שטויות. והיום מערך ההגנה של גרנט נכנע 3 פעמים בעצם למהלכים שהיו קצת יותר מהירים ממה שאנחנו בדרך כלל רואים בכדורגל שלנו, וזה הספיק כדי למוטט אותם. 15 דקות לסיום, אנחנו רואים כאן את יניב קטן נעצר בעבירה של בוארון. גם כן עבירה די מכוערת, האמת. כן. הכדור של בנאדו. הכדור של בנאדו. הכדור נעצר עכשיו אצל בן שמעון. חרזי. שחקני הפועל חיפה היום פשוט רוצים יותר, אתה מרגיש את זה בכניסה לתיקולים. ובינתיים ה-11 שפתחו אצל גיא לוי על המגרש. יכול להיות שבשלב מסוים בן מרגי ימצא את מקומו, אולי אחד משחקני ההגנה, למרות שאני לא רואה שמכבי חיפה ממש מאיימת. טלקר שולח קדימה. כדור נעצר אצל קייסי, הנה עכשיו בן עיון.
פותח את זה טוב מאוד ימינה פרליה, והכדור יוצא לקרן. פרליה איבד את כדור הקרן הזה, מחכה שחרזי יגיע ומעלה את הכדור לעברו. טאוטס נגח, בנאדו מחזיר את הכדור הזה. עכשיו קלשנקו, ראובן עטר לא יכול להגיע לנגיחה, פרליה ינסה לבעוט ופרליה מחטיא. הזווית היא לא זווית טובה בשביל בית"ר, פרליה אולי היה צריך להרים ולחפש אחד החברים שלו שנמצאים ברחבה. דיברנו בפתיחת המשחק היום על אי היציבות, על חוסר היציבות של הפועל חיפה. קבוצה מסוגלת לשחק כדורגל טוב מאוד במשחק אחד או שניים וליפול אחר כך. היא לא הצליחה השנה אף פעם ליצור רצף של יותר משני ניצחונות, וגם הניצחון היום יהיה ניצחון שני, ואין כמעט ספק שהקבוצה תנצח היום. כמובן שהטקו נגד אשדוד, אני מדבר על ניצחונות, כאלה שמביאים 3 נקודות, יותר משניים, נאדה. אבל אולי אחרי המשחק הזה שהם יקבלו ביטחון, לנצח בדרבי את מכבי חיפה מקום ראשון, ירים להם קצת את הביטחון, ואז כן ייכנסו לרצף של משחקים וניצחונות. שים לב שההפרש בטבלה בינתיים מצטמצם ל8 נקודות בין הפועל תל אביב לבין מכבי חיפה במקום הראשון. זה מחזיר את הפועל תל אביב לתמונה, יש עוד ליגה ארוכה לפנינו, אנחנו בחזור ה-20 בסך הכל. יש לנו 33 מחזורי ליגה רגילה לפני שנגיע לפלייאוף. אז בבנק הנקודות יש עוד הרבה מאוד מזומנים. זהו טאוטס. שוב זה טאוטס עם קטן באגף ימין. אוליאנוב עוזר מאוד להגנה. אין עבירה, השופט אומר. יניב קטן שולח פנימה. זהו ראובן עטר עכשיו. ועוד קרן. ראובן עטר איבד את כדור הקרן הזה, זה אומר שהכדור יסתובב לכיוון השער ברגל שמאל. לעומת רוב הקרנות שראינו עכשיו מפרליה שניבטו החוצה. ושנקו מנסה להתקרב עכשיו לכדור הזה ולא יכול. תהיה לאתר עוד הזדמנות למצוא ראש. לא תצא שוב את אתר. הפעם כדור חוץ. זה מה שיכול לעשות אוליאנוב תחת הלחץ של הרבה מאוד שחקנים בירוק. וזה הזמן שכל מאמן מחפש מתי שהוא מוביל, דקה 80, לעשות חילוף או 2 בשביל לעצור קצת את המשחק, קצת את התקופה, ולדעת שהוא בטוח לקח את המשחק. הכדור של יניב קטן עכשיו. הרמת דגל נבדל. והכדור עובר להפועל חיפה. שרון, אני רואה שהולך ומתבשל חילוף שם בצד שני. נכון מאוד, אמיר תורג'מן ואורן ניסים יצאו מהמשחק. מי שייכנס זה מיכאל לניצ'יץ' וויקטור פאצ'ה, חילוף כפול בהפועל חיפה. זה אומר שלוי מרגיש אולי ככה כשמכבי חיפה עסוקה בהתקפות, הוא יכול אולי לעקוץ בעוד אחד. כן, למה לא? תשמע, זה חילופים טובים. יוצאים 2 חלוצים, אחד ששחק על הקו ואחד בחלוץ מרכזי, ונכנסים שחקנים באותם תפקידים, אבל אולי קצת יותר, אולי לא, קצת יותר טריים, שיכולם להביא פתאום איזה עקיצה, כמו שאתה אומר, ולתת עוד גול. הכדור של יוסי בניון שולח את ראובן עטר בכדור יפה. מגיע בן שמעון, בעל הבית. הנה החילוף עכשיו בהפועל חיפה. מיכאל לניצ'יץ' וויקטור פאצ'ה, 2 שייכנסו כאמור. אורן ניסים שעשה היום עבודה יוצאת מן הכלל בהתקפה של הפועל חיפה. מפנה את מקומו גם אמיר תורג'מן. ירד לספסל.
תורג'מן מחכה שיונף המספר שלו. הנה עכשיו הוא מונף, ותורג'מן שידע שהוא עומד לרדת עושה את דרכו עכשיו לנקודת החילופים. תורג'מן כובש היום שער מהנקודה הלבנה, השער השישי שלו העונה, ואולי השער הזה פותח שוב את מסכת ההבקעות של החלוץ המכונן הזה. אניצ'יץ' עולה לשחק. בניון עם כדור החוץ. לוטאוטס. אוליאנוב. שולח קדימה עכשיו את פאצ'ה למרוץ הראשון שלו עם חרזי. אנחנו עוברים אל שרון פרי. את עם אורן ניסים? כן, וכשקבוצה מובילה 3-0 אז גם גיא לוי נותן לשחקנים שלו להתראיין, ואני נמצאת אורן ניסים, תשמע, משחק פשוט מדהים, וגם קיבלת את האשראי מהמאמן לפתוח בהרכב. הוכחת גם משהו היום. כן, לא שיחקתי הרבה זמן, היה לי פציעה בגב, ואני שמח שגיא לוי נתן לי לפתוח. אני שמח קודם כל שהקבוצה ניצחה. מי שגר פה בעיר יודע כמה חשוב הדרבי המשחק הזה. אני שמח שאנחנו כנראה ננצח את המשחק. נשאר עוד איזה 8 דקות, אבל אני שמח, זהו, אין לי מה להגיד יותר. אני באמת מאושר. תודה רבה, אורן. ביי. בינתיים יש כאן עבירה על זייתוני. זייתוני צריך להירגע, אומנם כואב לו, אבל הקבוצה שלו בעמדת ניצחון. רובן עטר מאוד מתוסכל היום, אפשר להבין. בדרך כלל שחקן שלא מרבה לעשות עבירות רובן עטר, אבל כאן באמת עבירה של תסכול, תראה שהוא קופץ עליו. כן, אתה יודע מה קורה, החזיקו השחקנים של הפועל חיפה דקה וחצי את הכדור, האוהדים שלהם התחילו לשאול עולה, ואיזה רובן לא אהב, נכנס חזק, אבל אחרי זה הוא ביקש סליחה ונגמר פה הכל. 7 דקות לסיום המשחק הזה בחיפה. יתרון ברור של הפועל חיפה גם באיכות המשחק היום. מכבי חיפה לא מצליחה לייצר שום דבר מסוכן ושום דבר עם השראה. כל קבוצה צריכה להפסיד פעם בסופו של דבר, אבל לא אי אפשר לסיים את העונה בלי הפסד. אז זה קורה פה, בבית, בדרבי. הפועל חיפה אחרי עונה וחצי מצליחה לנצח את היריבה העירונית שלה. עבירה של קטן. בירה מכבי. ויהיה להפועל חיפה ניצחון מספר 3 ב4 מחזורים אחרונים. מזכיר לכם שאחרי חדשות 9 כאן בערוץ 2 תוכלו לראות היום ב9:30 את הפרק בסדרה הדרמטית האישה האחרת. אחר כך תבוא הסדרה הישרדות. ובערוץ הספורט ב5:09 שער 5 סיכום המחזור המפתיע הזה, המחזור ה-10. הקהל של הפועל חיפה שר ירושלים, פתאום החווה כזו בין הפועל חיפה לבית"ר ירושלים, ככה זה. אין ספק שההגמוניה בעיר הזו, לפחות במה שנוגע למספר האוהדים, היא הגמוניה של מכבי חיפה ברורה ומוחלטת. אבל האדומים יצאו לרחוב היום ומחר, ככה עם חזה נפוח. ופה בעיר לוקח עד המשחק הבא, עד הדרבי הבא, הם יכולים לשמוח ליונה. טלקר מחליט את הכדור הזה עד ילשב. וציון אנוס רוצה לכדרר, כן ציון? כן, קודם כל אברהם גרנט ביקש מיוסי בניון שוב לעבור לאגף ימין ולבקש מיניב קטן שעד עכשיו שחק קשר חלוץ באגף ימין להיות חלוץ לגמרי. ועוד דבר אחד, המשטרה חוששת מעימותים בין אוהדים בסוף המשחק, לכן מה שהיא תעשה, היא תסגור את השערים ביציע של הפועל חיפה בתום המשחק. קודם כל יתפזרו לבתיהם כל האוהדים בירוק, ויש כאן כמו שאתה יודע לא מעט, ורק אחר כך יאפשרו לאוהדים באדום לצאת.
תודה. בינתיים ראובן עטר מקבל את הצהוב על הכניסה הזו. זו עבירה שנייה של ראובן עטר בתוך 2 דקות, ושוב עבירה באמת של שחקן שמרגיש מאוד מאוד נעלב מתוצאה כאן. הכדור הזה נשלח עכשיו יפה מאוד לאניצ'יץ', המסירה שלו לא יוצאת כמו שצריך. פאצ'ה חיכה לכדור ולא קיבל אותו. כן, אבל הרמה הייתה צריכה להיות בגובה. פאצ'ה היה לבד בצד השני של אדרן קייסי. הנה עוד הזדמנות עכשיו למינטואן. מכין את הכדור הזה לזייטוני, וזייטוני עובר טוב מאוד והכדור יהיה שלו. הנה גם מגיעה המסירה, וזאת תהיה קרן מהראש של בנאדו. מיכאל אניצ'יץ' שבא לבעוט את כדור הקרן. למה? כי הוא היה השחקן הכי רחוק מהכדור. בוודאי. לא שמשנה עכשיו כל כך, כי באמת בינתיים נזרק איזשהו בקבוק מים לעבר אניצ'יץ', מפנה אותו ובועט עכשיו. קרן כזו, לא בדיוק מה שהתכוון המשורר. בניון מרחיק את הכדור הזה, לאריק בנאדו מנסה להגיע מול אוליאנוב. אוליאנוב היום בלתי עביר. בניון, ז'וטה אותה, שוב בניון. ראובן עטר כעת נותן לקייסי. מכבי חיפה משחקת עכשיו, כמו שאתם יודעים, רק על הכבוד, כי תוצאת המשחק סגורה לגמרי, אבל הם צריכים להגיע לפחות לשער, וזה לא הולך. דודו עוואט מארגן לו חומה. בשלב הזה החומה במרחק קצר מאוד, השופט לוי ייקח אותה עוד 3-4 מטר אחורה. ראובן עטר יבעט בערך הטווח של בן שמעון, אולי קצת יותר רחוק. עובר ומחטיא. דקה וחצי לסיום המשחק, עדיין התוצאה עומדת על 3-0 למרות הבעיטה היפה הזו של ראובן עטר. עוד חילוף שרוצה גיא לוי לעשות, הוא מוריד את ילשב ומאיר בן מרגי ייכנס במקומו. זה טוב לפרמיה? כן, בוודאי. וזה טוב גם כדי לייצב את ההגנה, כי אם כבר לא לספוג, אז עד הסוף לא לספוג. אין דומה 3-0 ל-3-1. בוודאי שלא. הכדור של בן שמעון. זייטוני, טלקר. זה יפה של טלקר, וזהו עכשיו אוליאנוב, כאשר בצד ימין מחכה מינטואן, והכדור שלו בזמן, שולח אותו לרוחב השער חזק מדי. אבל עדיין מסוכן. אניצ'יץ' מחפש למי לתת את ההזדמנות לבעוט. נותן את זה לשחקן היריב. עוד התקפה עכשיו של גוארון. גוארון יורה. חוזר עד בן מרגי. עבירה של אבישי ז'אנו, והכדור יהיה של אניצ'יץ' מן הדשא. השופט מוסיף 3 דקות גם למחצית הזו. הקהל של מכבי חיפה התחיל כבר את היציאה לכיוון הבית. היציאים הירוקים הולכים ומתרוקנים. כאמור, היציע האדום ימתין בסבלנות ויחגוג את הניצחון המתוק הזה עד שיתרוקן האצטדיון. הכדור של אוליאנוב לטלקר.
כדור טוב, ודוידוביץ' יוצא מדויק. אם אוזניי אינן מטעות אותי, בכל פעם שהכדור מגיע לטלקר אני שומע נהמות גסות מן היציע. זה אומנם לא חזק, זה אומר שרק מתי מעט מלכלכים את עצמם בשטות הזו ומזהמים לנו את האוויר כאן בחיפה, שהוא פשוט אוויר נפלא. אז אומנם בשקט, אבל יש פה כמה חוליגנים בכל זאת שלא שוכחים לעשות גם את זה. ג'וטאוטס עכשיו עם הכדור, חזק מדי שמאלה וקייסי מציע להשתלט על הכדור, אבל מגיע לשם עכשיו טלקר, הכדור בחוץ. הכדור של פרליה. כדור חוזר עד אבישי ז'אנו. יש לנו עוד דקה אחת לסיום המשחק הזה. זהו חרזי, ג'וטאוטס, פרליה. יוסי בניון לא מצליח לעבור את טלים לינטואן. עכשיו ג'וטאוטס לפרליה, בניון. כדור חוזר עד קייסי, ג'וטאוטס שוב דרך המרכז, וכאן אי אפשר לעבור. זהו אניצ'יץ' שולח את פאצ'ה, לא מגיע. אבישי ז'אנו אולי להתקפה האחרונה של מכבי חיפה במשחק. לא מגיע עד ראובן עטר, נותן הזדמנות לדודו עוואט. יוסי בניון לעצור עוד כדור אחד ולשמור על שער נקי. משחק רביעי ברציפות שדודו עוואט שומר על רשת נקייה, והנה מסתיים הדרבי של חיפה. הפועל חיפה מנצחת בגדול 3-0, ניצחון ללא עוררין, ואנחנו יורדים מהר אל הדשא אל ציון אלוס. כן ציון? כן, אנחנו עם אברהם גרנט. אברהם, אתם מזייפים די הרבה זמן ואולי היום הגיע עת התשלום? לא, אני לא חושב. זה בסך הכל זה אחד מאותם ימים ששום דבר לא הולך, ובזה נגמר הסיפור. וזה נגמר הסיפור? תראה, זו תקופה ארוכה שמכבי חיפה לא משחקת טוב, פשוט היום אולי נתקלתם בקבוצה שידעה לנצל את זה. לא, אני לא חושב. מכבי חיפה שיחקה טוב גם בזמן האחרון, פחות טוב מאשר לפני כן. ומה לא הולך היום? שיחקה טוב. שוב, יש דברים שאין להם הסבר, זה אחד מהימים שלא הולך לך שום דבר, למרות שרוב הזמן החזקנו בכדור. תורא אנחנו סופגים שער, מכה נייחת, מפנדל, משגיאה מסוימת. אבל בסך הכל אני לא בא בתלונות, כי אלה, מי כמוני יודע שדברים כאלה קורים בכדורגל, זה יום שחור, לא מאותם הימים שנזכור אותם, אבל אנחנו מסתכלים כבר קדימה. תודה בשלב הזה. תודה רבה ציון. אנחנו כמובן נמצא לכם בתוך השמחה הזו גם את גיא לוי עוד מעט. בינתיים, כאשר מותר כבר לעלות להגדרות ולא לקבל צהוב על זה, עולים שחקני הפועל חיפה בראשות הקפטן שלהם טלקר ורן בן שמעון, הקפטן לשעבר, עולים אל היציע כדי לומר תודה לקהל האדום שמלווה אותם בדרבי הזה. הפועל חיפה מנצחת ללא תנאי 3-0, הפסד ליגה ראשון העונה למכבי חיפה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, עוד מעט נחזור כדי לסכם את המשחק המרתק שראינו הערב כאן בחיפה. טוב ללילך, ונבדוק האם אוהדי הפועל עדיין חוגגים או שכבר הלכו הביתה. לא, אוהדי הפועל קיבלו היתר, הלכו הביתה. כן, צריכים לקום מוקדם מחר, או במשמרת בוקר בבתי הזיקוק כמובן. כנראה, כן. בכל מקרה, ראינו אותם צוחקים, ראינו אותם שמחים, אבל ראינו גם את הקהל של מכבי חיפה, ותשמע, בשביל קבוצה שמובילה את הליגה במקום ראשון, הרבה סבלנות אין לחלק גדול מהקהל הזה. ראינו במחצית אוהד שנכנס וניסה אולי לפגוע, אולי רק להתקרב לספסל של אברהם גרנט, וכמובן נלקח משם על ידי המשטרה. ראינו לאורך כל המשחק בעצם מאחרי השער הראשון, אוהדים שקוראים קריאות גנאי נגד אברהם גרנט, לא אוהבים את ההחלטות שלו לגבי ההרכב, את העלייה של מנור חסן ושל וליד בדיר בעיקר, די מאשימים אותו בזה שהקבוצה לא מצליחה לברוח, למרות שביתר ירושלים מפסידה את הנקודות. בסך הכל במכבי חיפה לא מסתפקים כנראה במקום ראשון, הם רוצים גם רק ניצחונות, ובעיקר לא להפסיד בדרבי, וראינו את השמחה הגדולה של הפועל חיפה מודי, ואתה כמובן יודע על מה אני מדברת, אבל הרבה זמן לא
ראינו אותם כל כך שמחים. אחרי כל הבעיות והצרות שהיו השנה בהפועל חיפה מכל הכיוונים, ראינו את רן בן שמעון שהוציא הרבה לחץ, שחרר עם משחק מצוין. ראינו את אורן ניסים שפתח היום בהרכב, קיבל קרדיט והחזיר כל אגורה שנותנים לו. בסך הכל ראינו בהפועל חיפה המון שמחה, אבל מה שעשה את המשחק הזה הוא בהחלט הסיפור של הקבוצה שבעצם איבדה את הנקודות ואיבדה את היכולת לברוח לבית"ר ירושלים. תנועה מצוינת של ברליה וגם מסירה טובה לבניון. בניון מתרגיל 1-2 של החלפת רגל, לא מצליח לעבור, וזהו עכשיו תורג'מן. גם אמיר תורג'מן רעב מאוד לכבוש שער, כבר הרבה זמן שהוא לא ראה את הרשת. עדיין תורג'מן בפריצה מצוינת. הנה הזדמנות עכשיו, הנה הזדמנות, והכדור בפנים, ו1-0, וזהו וליד בן טוען שכובש, יוצא מן הכלל. כל השער שייך למספר 9, אמיר תורג'מן. איזו בריחה ממיכלסקי, הייתה עבירה, השופט נתן לו את היתרון. הנה גם עכשיו, תראו את התפיסה הזו מאחור, תפס לו את החולצה, על זה מגיע צהוב. המסירה עוברת את כל ההגנה, ושם בן טוען יורה גבוה וגם פוגע. שער מצוין של הפועל חיפה, נותן צבע אדום לדרבי הזה, והחגיגה רק התחילה. בן טוען מופל על ידי פרליה, עכשיו טווח קצת יותר נוח לבעיטה ישירה, והכדור בפנים, איזה שער, גול לאסו, שער גדול של בן שמעון, ו2-0 להפועל חיפה. החומה נפתחת על ידי שני שחקנים שעוזרים לה להיפתח. דוידוביץ' יוצא מאוחר כי הוא רואה את הכדור מאוחר. יש עוצמה אדירה לבעיטה הזו של רן בן שמעון, שער גדול, והפועל חיפה פותחת יתרון של 2. עוד הזדמנות עכשיו ליילשב, מכין את הכדור הזה לנגיחה. תורג'מן, השופט שורק לעונשין, השופט שורק לעונשין של בנאדו. תורג'מן חיכה להזדמנות הזו בתוך הרחבה, טעות גדולה של הבלם הבינלאומי של מכבי חיפה. ואמיר תורג'מן, 11 משחקים בלי גול, מאחורי הכדור עכשיו. 1, 2 ו3-0. 10 דקות להפסקה, הפועל חיפה מורידה את מכבי לקרשים. תורג'מן יורה את הכדור חזק בלי פשרות, זהו שער מספר 6 למספר 9 של הפועל חיפה. והנה מסתיים הדרבי של חיפה, הפועל חיפה מנצחת בגדול 3-0, ניצחון ללא עוררין. דרכו לנו קצת השבוע על הראש. מי שגר בעיר הזאת, ואני גר בעיר הזו, בין השחקנים המעטים בהפועל חיפה שגרים בעיר הזאת, יודע עד כמה האוהדים של מכבי והאוהדים מסביב, בכלל האווירה מסביב הלכה, כמה ייגמר לטובת מכבי. אז אנחנו קולטים הכל ואנחנו מקבלים הכל, ובסך הכל יש לנו נשמות מעבר לזה שאנחנו שחקני כדורגל, וזה התפוצץ במשחק. נכון, שחקנו משחק באמת גדול, מחצית ראשונה נפלא, אני חושב. והלב של השחקנים דיבר מעבר לכישרון ולטקטיקה וכל הדברים האלה. השחקנים שלנו רצו מאוד, אנחנו עבדנו קשה, היינו מרוכזים, ואני מאוד שמח. בסך הכל אני לא בא בתלונות, כי מי כמוני יודע שדברים כאלה קורים בכדורגל, זה יום שחור, לא מאותם הימים שנזכור אותם, ואנחנו מסתכלים כבר קדימה. אז מה שראינו בעצם עכשיו, הייתה פה הצגה של קבוצה אחת ולא של הטוענת לאליפות. ערב טוב ראובן עטר. ערב טוב לילך. אז בעצם שלום וטוב ויפה לכם, מצדון רמת גן לקראת משחק הגמר על גביע הטוטו שמפגיש את הפועל אופל